אלף קרלובה, 100 קילומטרים מזרחית לפראג, האזור התשיחי של צ'כוסלובקיה, 100,000 תושבים, עיר של... Hey!
די, גמרנו. כבר תלמו אותם, זה לא זה טוב צולם ביום חול. כבר יש לי תור בתחנה, אני מבקש. די, לכו, די. אתמול אוכנר עם האור עם האור הישיר שמשרף לנו. בסדר? אותו הכל בולט. יאללה, שים
Thank you.
Yeah.
הדס, יותר לאט, הדס. Yeah!
עד ההתחלה. אהלן חבר'ה, מה העניינים? אנחנו פה בדיזנגוף, הכי חיים. יש אוכל ודיסקו וגם חתיכים, פלאפל ופיתה. זה טעים. נתחיל בקטע לא צפוי, בנות רימון יצאו בריקוד. Oh!
Thank you.
סריקה שהוא יריע חודם? לא משתהיה, זה לא חודם לך. זה לא חודם לך. אבל מה? Thank you.
שתי נעלמים. אז הוא אמר לו, אבא, תעזור לי. אז הוא אומר לו, מה, אתם עוד לומדים את זה? גם כשאני למדתי, למדו את זה. עוד לא מצאו את הנעלמים? בחרנו שלושה מונחים. דליה! יש לך תעלי בבקשה למקצת ימין. מישהו יפסיק את הגרפצים האלה כאן? זה אני אף שלי. אתה רוצה? קח את זה, תן לי את הפרס. הגבורה הגובלת בחוצפה. נוסח, שח, ניסית טמבל כמו השלושה ליטר. ו-300 מטר בלי הפסקות, בלי הנחות ובלי שחרור מתורנויות, ובלי קידום חול, ובמיוחד מכיוון שהוא שארית הפליטה של הספורטאי האחרון שנותר, כל השאר כבר הודלקו בטקס הדלקת המשואות, ממגרסת יום ש... זה פה יש נקודה, סליחה. אני אחזור על המשפט האחרון. אל תחזור. ובכן, על בחירתו של שמשון אברהם, מקום ראשון, רבותיי. הוא כמו שכבר ציינו, עבור שני,
שאסתר רץ כאן ודליה מצביע נמצא אותי תחתיו. ובכן, תודה רבה על שיש לך. תודה רבה לי תחתיו, ולעצור. תמשיך לרוץ. אוי, אוי, אוי. יש לי קוריות. חייב לספר קוריות בקשר לשמשון. השבוע אני נכנס לבית מרקחת ושם אני פוגש את שמשון בדיוק במהלך התווכחות עם רוקח. גם זה גדול מדי, אולי משהו יותר קטן, הוא באמת הופך את כל החנות וזה, מוציא משהו מזערי כזה קטן, אומר לו זה, אומר לא, גם זה גדול מדי, אומר לו אדוני, יש מימון חנות אופניים, לך תתבלבלבל. רבותיי, נעבור עכשיו לרונדו בהדרכתו של שמשון, בבקשה! של פיצו, סליחה! שימו לב לראשי הצורים שלכם!
Fuck that.